תלמידי אזרחות יש לנו בכיתה ט' בימים אלו ב-2019? אני חושבת שהם מאוד דמוקרטיים, שהם מאוד דואגים למיעוטים, חשוב להם מאוד זכויות אדם. באמת, בנושא הזה מאוד מעורבים, מאוד אכפתיים. הרוב הגדול של התלמידים שלנו כאלה. מה הנושאים שהכי מעניינים אותם לעסוק בהם? אנחנו בכיתה בשיעורי אזרחות, אתה מתכוון, הרבה מאוד אנחנו עוסקים כיצד מחוקקים חוק בישראל. כל הנושא של חקיקת חוקים. איזה חוקים הם היו רוצים לחוקק, אם שאלת אותם דברים כאלה? מדברים על האופניים החשמליים, מדברים על חוקים שמתקשרים אליהם, תלבושת אחידה, דברים שמתקשרים להומואים, לסביות, בהחלט. אם היית כרגע חברת כנסת, מה היית מצביעה בכל הנושא הזה של חוק פסקת ההתגברות? הייתי מצביעה נגד פסקת ההתגברות, כי אם יש פיקוח על בג"ץ של הכנסת, אין שום סיבה של הכנסת עוד אופציה לבטל חוקים, כי לכנסת לבטל חוקים של בג"ץ, כי בג"ץ היא כביכול הרשות שהיותר אחראית ואמינה מאשר הכנסת, שזה יותר עניין של דעות. הייתי מצביע בעד פסקת ההתגברות כדי שאפשר יהיה לחוקק חוקים חדשים אם בג"ץ ביטל אותם, כי יש חוקים שלדעתי כן חשוב אפילו אם בג"ץ מבטל. הייתי מצביע נגד, כי אם בג"ץ פסל את החוקים אז זה אומר שיש סיבה וזה באמת פוגע במיעוטים או באוכלוסיות שונות. האקטיביזם השיפוטי היה אחד הנושאים הבוערים במערכת הבחירות האחרונה. השרה איילת שקד בתחום המשפט עוררה דיון ציבורי רחב על מקומה של הרשות השופטת ביחס לשתי הרשויות הנותרות. היום בתוכניתנו הפרלמנט האלטרנטיבי אנחנו מתכנסים לעסוק במתח שבין הרשויות השונות ולבדוק האם נכון לשנות את מאזן הכוחות בין הרשויות במדינת ישראל. נמצאים איתי כאן חבר הכנסת רם בן ברק, מפלגת כחול לבן, שלום. וחבר הכנסת אריאל קלנר ממפלגת הליכוד, ותלמידי כיתה ט' בתיכון דפנה, אורט דפנה קריית ביאליק. בזמני לא למדו אזרחות בכיתה ט', אז ממש כיף לכם. אנחנו נתחיל בכך שאתה, חבר הכנסת קלנר, תיתן לנו דקה וחצי ככה על מה זו בעצם פסקת ההתגברות. טוב, שלום לכולם. נתחיל מזה שבמדינת ישראל לא ואין עדיין חוקה. בדומה למדינה כמו בריטניה שאנחנו מכירים, שבה גם כן אין חוקה. בשנות ה-90, בתחילת שנות ה-90, הועברו מספר חוקי יסוד, בנוסף לחוקי היסוד שהיו עוד מלפני כן, ונעשה את הכל במהירות, נקצר. אז בשנת 95, אהרון ברק, בנשיא בית המשפט העליון, ואז בא ואמר שחוקי היסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק שעברו שלוש שנים לפני כן, הם למעשה חוקה ועל פיהם ניתן לפסול חוקים. אגב, צריך לציין רק שאנשים שהצביעו בעד חוק יסוד כבוד האדם וחירותו לא הבינו את זה. חיים רמון לדוגמה מהשמאל, יצחק לוי מהימין, מהמבדל, לא הבינו בכלל שהם מצביעים על חוקה, ולא, זה לא התפרש ביניהם כדבר מהסוג הזה. 32 כנגד 21 הצביעו בעד ונגד, זאת אומרת רוב הכנסת בכלל לא הייתה, המליאה הייתה ריקה רובה, וכך עבר לו חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, על פיו נפסלו חוקים שונים. זאת אומרת, נפסלו חוקים שונים במדינת ישראל על פי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. פסקת ההתגברות באה ואומרת, אנחנו הולכים להסדיר את הנושא הזה. בסופו של דבר, מי שקובע בדמוקרטיה, זה המשמעות האמיתית של דמוקרטיה, זה הציבור, באמצעות נציגי הציבור. זה לא אומר שלא צריך לאזן אותם, אבל, ולא צריך, לא אומר שלא צריך להיות עליהם ביקורת, אבל נציגי הציבור שבאים גם פעם בארבע שנים מקסימום לבחירת הציבור, הם נציגיהם הריבון. ולכן בסופו של דבר אם בג"ץ בא ופוסל חוק מסוים, הכנסת יכולה לחוקק אותו שוב, ובגלל שהיא הריבון, היא בסופו של דבר תקבע את החוק הזה, והחוק הזה ייכנס לספר החוקים. אני תומך במודל הקנדי שמדבר על רוב רגיל. לא צריך פה רוב מיוחד או רוב מיוחס. כמו שחוקי היסוד עברו ברוב רגיל לגמרי, גם כאן רוב רגיל בכנסת מספיק כדי לחוקק. תודה רבה. וחבר הכנסת רם בן ברק, כבר על ההגדרה הזאת אתה חולק, נכון? אני חולק משתי סיבות. אחד, את החוק לא חוקק בית המשפט העליון, חוקקה הכנסת. מי שהביא את החוקים האלה לכנסת היה הליכוד. הם הביאו את החוקים האלה והחוקים האלה התקבלו על ידי הכנסת ברוב רגיל. עכשיו,
לי אין בעיה עם פסקת ההתגברות, ובתנאי שתהיה פסקת ההתגברות שהיא תהיה ברוב מיוחד. מה זאת אומרת? אני מקבל את זה שבמדינת ישראל היא מדינה מיוחדת, שיכול להיות מקרה מאוד מיוחד, שבו יחוקקו חוק שנוגד את הזכויות האזרחיות. עכשיו, תבינו, מה זה החוקים האלה שמהווים את החוקה שלנו? מדובר בחוקים ששומרים על זכויות של מיעוטים או על זכויות של אזרחים. אם לדוגמה, מחר הממשלה תחליט בהחלטה שהיא מחייבת את כל תלמידי בית הספר שלומדים אזרחות לבוא כולם עם חולצה כחולה בלבד לבית ספר. למה? ככה כי היא רוצה. לא תינתן לכם הזכות לערער בפני בית המשפט לגבי הקביעה הזאת. למה? כי יש פסקת ההתגברות, יגידו אתם לא יכולים, אנחנו נחוקק את החוק ואנחנו רוצים שהחוק הזה יעבור. ולכן החוקים האלה של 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 חוק כבוד האדם וחירותו באו להגן על אנשים בפני עריצות הרוב. עכשיו, רוב של 61 חברי כנסת שיכול לבטל חוק של שבית המשפט, זאת אומרת, יכול לגבור על חוק שבית המשפט ביטל אותו, זה אומר שכל ממשלה בכל סיטואציה יכולה לבטל כל חוק. רגע, אבל זאת לא הסיבה בעצם, כשאנחנו בוחרים כנסת ובוחרים ממשלה, אנחנו רוצים שהממשלה תוכל לבטל חוקים. אנחנו רוצים שהיא תשלוט, אנחנו רוצים שהיא תחוקק חוקים, אנחנו לא רוצים שהיא תפגע בזכויות שלנו, בזכויות של מיעוטים, בזכויות של אזרחים. אנחנו אומרים שיכול להיות מצב שכן צריך לפגוע בזכויות, אבל אז זה צריך להיות ברוב מיוחד. על איזה רוב אתה מדבר? אני מדבר על רוב של 75 חברי כנסת, שלפחות 10% מהם הם אנשי האופוזיציה. במקרה כזה גם אני חושב שניתן וצריך אולי אפילו לפעמים במדינת כמו ישראל, שהיא מדינה מאוד מורכבת, לבטל חוק. אבל לא ברוב, תבינו, 61 חברי כנסת, זה כל קואליציה, מתי שהיא רוצה, תוכל לחוקק איזה חוק שהיא רוצה ולפגוע באיזה חלושיה שהיא רוצה. עכשיו זה נכון שהחוקים האלה נועדו, הרי הממשלה באה ואמרה, מה, לא נותנים לנו לגרש את המסתנני עבודה, כי בית המשפט אומר להם, אתם פוגעים בזכויות האזרחיות, גם למסתננים יש זכויות. או שאתם בונים על אדמה פרטית של פלסטינים, בא בית המשפט ואומר, גם לפלסטינים יש זכויות. אבל הציבור צריך להבין שזה מתחיל שמה, וזה ייגמר בכל דבר. זה ייגמר בלהטבים, בחוקים נגד זוגיות, זה ייגמר בדברים אחרים. ברגע שאתה מחוקק את החוק הזה, זה מדרון חלקלק שבו מאפשר לרוב של 61 חברי כנסת לחוקק איזה חוק שהוא רוצה ולפגוע במי שהוא רוצה בלי יכולת להתגונן בבית משפט. אתה אגב בעד לגרש את המסתננים? חס וחלילה, אני בעד להגיע להסדר עם האום, כמו שנתניהו אגב הגיע להסדר עם האום, ש30,000 יצאו למדינות אירופאיות ו30,000 יפוזרו בכל הארץ. המצב כמו שהוא היום, שהממשלה הגיעה שכולם מפוזרים בדרום תל אביב, זה באמת מצב קטסטרופלי. חבר הכנסת קלי, אני רק רוצה לשאול אותך רגע. אומר פה חבר הכנסת רם בן ברק שהוא לא מתנגד באופן גורף, הוא בסך הכל בעד שזה יהיה ברוב של 75 ולא של 61. אי אפשר פשוט להסכים על זה ולהתקדם? לא, אני חושב שאפשר להסכים על משהו אחר. קודם כל, שבית המשפט העליון, הפסילה של החוקים תהיה ברוב מיוחס, זה דבר ראשון. דבר, אם כבר אנחנו מדברים, דבר שני, צריך לזכור, כל הזמן מדברים ומזהירים אותנו מהכנסת. אין דבר שיכול לפגוע יותר בדמוקרטיה ממה שעושים היום לנבחרי הציבור. בעצם הופכים את כל נבחרי הציבור, עושים להם דה-לגיטימציה כאילו כולם, אני שמעתי בשבוע שעבר מלשכת עורכי הדין, דיברו על זה שאנחנו כבר כמעט רוצחים בפוטנציה, כי אנחנו יכולים לעשות חוק שיהרוג את כולנו, זה אמר את זה אחד מעורכי הדין. זאת אומרת, אם העם יאבד אמון בנבחרים שלו, באמת לא תהיה פה דמוקרטיה. אז אולי הנבחרים לא מסבירים את עצמם נכון. אז אני חושב שיש בית המשפט העליון, בגץ, הוא לא מגן על קבוצות מיעוט, הוא מגן על קבוצת מיעוט מסוימת שאיבדה את ההגמוניה בציבור. מה, הוא מגן על השמאלנים? כן, חד וחלק, כן. יש פה קבוצה מסוימת שאיבדה את ההגמוניה בציבור, אמר את זה פרופסור מאוטנר, דרך אגב שהוא לא איש ימין גדול, אבל אמר בשנת 77, השמאל איבד את השליטה, את ההגמוניה בציבור, הציבור, ואז הוא החליט לאט לאט לבוא ולשלוט ולמקד את כוחו במוקדי ובמנגנוני הכוח השונים. אבל בוא נעזוב עכשיו את זה, אני מדבר בצורה מאוד הכי פשוט בעולם. הכנסת נמצאת תחת עינה הפקוחה של התקשורת, היא נמצאת תחת עינו הפקוחה של הציבור. בסופו של דבר, אם הציבור לא רוצה את חברי הכנסת, הוא יחליף אותם. מדינת ישראל לא הייתה עריצות,
עד שאהרון ברק הגיע ולקח לעצמו חוקי יסוד והחליט לשמור על כבוד הכנסת. מה שאתם בעצם מנסים לעשות, מה שאתם בעצם מנסים לעשות, דווקא במבחן הגדול שלה, אני חייב לסיים פה, דווקא במבחן הגדול שלה, של הגן שלו, של בג"ץ, להגן על זכויות מיעוטים, הוא דרס את המיעוטים. אני מדבר לפני 15 שנה ולפני 14 שנה, במה שהיה בגוש קטיף, בגירוש מגוש קטיף. אז בעצם מה שאתם מנסים לעשות זה לתקן לשיטתכם את המהפכה החוקתית שעשה אהרן ברק? בוודאי, קודם כל המהפכה שהייתה פרופסור השופט פוזנר, השופט יהודי, יהודי אמריקאי פוזנר קרא לאהרן ברק פיראט שגנב מדינה. אני רוצה רגע אחד לעצור את שניכם. לא ממש לעצור, אתם רק להפסיק לרגע. לא, אני רוצה להגיד משהו על ביטחון המדינה. כי אנחנו רגע מדברים פה על מיעוטים, ויושב בקרבנו מיעוט גדול וחשוב, תלמידי כיתה ט', אז בואו נשמע מה יש לכם לשאול. צהריים טובים, שניכם חברי כנסת חדשים, אז שיהיה לכם בהצלחה קודם כל. אני יעל שחר, מ-ט' 3. והשאלה שלי, מה החוק הראשון שיש בכוונת כל אחד מכם לחוקק? חבר הכנסת קלנר, אתה רוצה לענות? כן, טוב, אני הגשתי הצעת חוק, בדיוק בנושאים שקשורים למה שאתם מדברים עליו, ואני הגשתי הצעת חוק לפיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. כרגע היועץ המשפטי לממשלה מחזיק בשני כובעים, מצד אחד הוא הסנגור של הממשלה, הוא זה שמייצג אותה בערכאות, ומצד השני הוא גם התובע הכללי. וזה דבר מבחינה מובנית, הדבר יש פה בעייתיות, זה בכלל לא משנה איזה צד הוא ואיזה צד הוא לא, זה בכלל לא משנה, אנחנו רוצים, אני חושב שזה מה שצריך להיות, וזה מה שמקובל בכמעט כל מדינות העולם, בוודאי שמדינות ה-OECD המתקדמות, אנחנו מדברים על תפקיד שיהיה תובע כללי, שהתפקיד שלו הוא בעצם להיות מייצג הציבור, והתפקיד השני הוא תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, שבעצם ייצג את הממשלה בערכאות. זה דבר הרבה יותר בריא מאשר להרכז סמכות, שתי סמכויות כל כך כבדות אצל אדם אחד, שבעצם שרי הממשלה הם גם צריכים להתייעץ עם ראש, איתו, אם להעביר חוק מסוים או לא להעביר אותו, ומצד שני, או להעביר מדיניות מסוימת או לא להעביר אותה, ומצד שני הם גם יודעים ש... הוא זה שמחליט על הגשת כתבי אישום נגדם. זה דבר לא בריא רק בשביל, ואפילו למראית עין. אז זה הצעת חוק שאני הגשתי בה. תודה רבה, חבר הכנסת בן ברק. לפחות אתה עקבי, אתה אומר, היא כבר להחליש את מערכת המשפט הזה על כל השדרה. לחזק אותה, אני מחזק אותה את מערכת המשפט. גם את בית המשפט העליון, גם את היותר חנית. אני מחזק אותה. את כולם, האקטיביזם השיפוטי, האקטיביזם רק החליש את האמון של הציבור. אנחנו נחליש את כולם, והכנסת להתעסק בו זה חוק החקלאות. אני רוצה שהחקלאות תהיה מעוגנת, החשיבות של החקלאות והמקום שלה בישראל יהיה מעוגן בחוק. זה החוק הראשון שאני הולך להתעסק איתו. מה בעצם הנפקמינות של חוק הזה? מגדיר את החקלאות כערך לאומי, וזה לא מאפשר, וזה מחייב לקחת בשיקולים כלכליים גם את הערך הלאומי של החקלאות. זאת אומרת, לא לפגוע לדוגמה במגדלי הביצים למאכל על ידי זה שהביאו ביצים יותר זולות מטורקיה ויחסלו את הענף, כי עצם זה שיש לנו לולים במושבים על גבול הצפון זה ערך בפני עצמו, ולא הכל צריך להיות דרך החור של השקל, אם הם זוכרים שהיה פעם בשקל חור. לפחות זוכרים שלא יצא בסבתא. כן, שאלתנו הבאה. שלום, אני נועה חמו מ-ט' 3. והשאלה שלי היא כזאת, במסע ומתן הקואליציוני דורשות מספר מפלגות לחוקק במושב הקרוב של הכנסת את פסקת ההתגברות. תוכלו להסביר לנו מהי הפסקה הזאת, מה מטרת החוק וכיצד אמור להשפיע על הפרדת הרשויות? כיום אנחנו מנסים לאזן את הכוח של הכנסת על ידי זה שאומרים לה, הציבור אומר לה דרך בית המשפט, שאת מחוקקת חוק, אז צריכה שהחוק הזה יהיה חוקי. זאת אומרת, הוא לא יכול להיות חוק שנוגד את חוקי המדינה, בוודאי לא נוגד את חוקי היסוד שעליהם הוחלט בכנסת. חוקי היסוד שעליהם הוחלט בכנסת, בין היתר, זה חוק כבוד האדם וחירותו, חופש העיסוק. ולכן, אם את מחוקקת איזשהו חוק, או מתקינה איזושהי תקנה, את חייבת שזה יהיה בהלימה לחוקים שחוקקת והגדרת אותם כחוקי יסוד.
ובצורה הזאת אנחנו מאזנים בין השמירה על זכויות האזרחיות לבין הכוח העצום שיש למחוקקים בכנסת ישראל ולממשלה כגוף מבצע. וזה המהות של פסקת ההתגברות, שאומרת, בעצם הכנסת אומרת, הוא לא מוצא חן בין העניין הזה שאתם יכולים לחוקק חוקים, לפסול לי חוקים, אני רוצה לחוקק כי אני נבחרתי על ידי העם ואני אחוקק את מה שאני רוצה גם אם זה פוגע במישהו. ובית המשפט אומר לה, לא, את לא יכולה. אז אומרים, אוקיי, אז אנחנו נעשה חוק יסוד שנוכל לגבור על בית המשפט, וזה פסקת ההתגברות. יש היום ראש ממשלה שצריך לעמוד לדין. הוא לא רוצה לעמוד לדין. הוא הבין שהדרך היחידה לא לעמוד לדין זה לקבל חסינות. הוא מבין היטב שהחסינות הזאת לא תעמוד במבחן בגץ, ולכן הוא צריך את פסקת ההתגברות. כשבגץ יגיד לו זה לא חוקי, הוא יגיד אני לא שואל אתכם. זאת אומרת שראש הממשלה לא מוטרס, לא בגלל מסתננים, ולא בגלל שום דבר אחר. יש כאן ניסיון להפוך את הכנסת לעיר מקלט לעבריינים, על ידי כך שהם יוכלו לשבת שם, הם לא יצטרכו לפחד מאימת הדין, כי אי אפשר יהיה לשפוט אותם. אתה שוב עושה דלגנציה. במידה ויבוא חוק החסינות ובג"ץ יפסול את זה, אז הם יעשו את פסקת ההתגברות ויתגברו על זה. זה לא פסק דלגנציה. תסכים איתי שאתה מסביר את פסקת ההתגברות בעניין אידיאולוגי ובג"ץ נהיה שמאלני, אבל יש כאן עובדה שקשה להתווכח איתה, שראש הממשלה אוטוטו יעמד לדין, והוא כנראה יותר מוטרד מזה מאשר מכל סוגיה אידיאולוגית אחרת. טוב, את החלטת שהוא כבר אוטוטו יעמד לדין, יש כאלה שבשבילם הוא בכלל כבר אשם עד שהוא חבותו, זה... לא, לפי מה שקורה אוטוטו בכל זאת, בצורה אובייקטיבית, אבל... ראש הממשלה הוא האדם האחרון שצריך את שינוי חוק החסינות, גם פה הפכו שינוי קטן בחוק החסינות. הוא האחרון שצריך, למה הוא כל כך מתאמץ בשביל זה? הוא לא מתאמץ בשביל זה בכלל. מה, אתם עושים את זה בשבילו? אני צריך את זה כי אני רוצה לחוקק את פסקת ההתגברות, אני רוצה לחוקק את פסקת ההתגברות, ואני לא רוצה שגורמים אינטרסנטיים בפקידות יוכלו להלך עליי אימים ולאיים עליי, והיו דברים מעולם במדינת ישראל, היו דברים כאלה, אני לא רוצה את זה, ולכן אני אתמוך בחוק החסינות. אבל אתה קצת מצחיק אותי בגלל שאתה מדבר אידיאולוגית שבגלל בג"ץ התאפשר גירוש היהודים מגוש קטיף, אבל אתה רוצה להגן, רגע, אתה רוצה להגן על ראש ממשלה שאידיאולוגית גוש קטיף לא באמת עניין אותו. קודם כל אני לא חושב, לא יודע. לא, הוא הצביע בעד, אנחנו היינו פה. וגם התפטר, אבל הם רק נולדו, אבל אנחנו היינו פה. ראש הממשלה גם התפטר בזה, אבל זה לא משנה בכלל כרגע ראש הממשלה. אני מדבר כרגע על בג"ץ שהיה אמור לדאוג לזכויות המיעוטים, והדבר האחרון שהוא דאג לו זה לזכויות המיעוטים, הוא דאג לעריצות הרוב בכל הכוח ובכל העוצמה. אני ראיתי ילדות בנות 14 שנעצרו 14 יום, שנעצרו עד תום ההליכים, כאילו היו איזה אנסים ורוצחים ופושעים. אבל יכול להיות שראש הממשלה מפחד שיעצרו אותו ולא מפחד שיעצרו קטינים? ושכל החוק הזה פרסונלי. אבל הרמיזות האלה עוד פעם, הן מגיעות מתוך איזושהי נקודה ש... לא רמיזות, אני שואלת כי זה מה ש... אז אני, קודם כל, אני אומר, ראש הממשלה בינתיים לא יזם שום חוק חסינות. מי שמדבר על חוק החסינות, אני אומר שאני אתמוך בחוק חסינות, ודרך כלל עוד פעם, צריך להזמין איזה חוק חסינות, כי אני חושב שאולי לא כולם יודעים. מדובר פה, עד שנת 2005 היה חוק חסינות, שכל חבר כנסת, כדי להסיר את חסינותו, הכנסת הייתה צריכה להצביע בעד זה. זה הכל, החוק הזה שונה. מה שאנחנו מדברים זה להחזיר את המצב לקדמותו, כדי שהחוק הזה שונה עוד פעם למה? המצב היום הוא שקודם כל מעמידים את חבר הכנסת לדין, והוא יכול אקטיבית לבקש חסינות. ראש הממשלה למעשה לא צריך את החסינות, כי יש לו את הרוב במליאה, גם ככה להפעיל את החסינות. הוא לא רוצה לבקש, זה הכל. הוא לא... בינתיים ראש הממשלה עוד לא אמר, אתם מניחים הנחות על ראש הממשלה. הוא רוצה להגיע למצב שזה יהיה אוטומטי, כי הוא מתבייש לבקש. השאלה היא לא האם אנחנו צריכים בית משפט חזק, השאלה היא אם אנחנו צריכים בית משפט שהוא כל יכול. האם בסופו של דבר מי שמנהל את המדינה אלה נציגי הציבור, או שבסופו של דבר מי שינהל את המדינה ומי שיחליט בכל נושא ונושא, כי הכל שפיט, כמו שאמר פעם נשיא בית המשפט העליון אהרון ברק, אולי מחר גם יפסלו את חוק השבות, הוא גם כן פוגע, אולי מחר יפסלו דברים אחרים, נושאים אחרים. כבר ראינו שבית המשפט העליון התערב בנושאים שאיפה תעבור הגדר. אנחנו ראינו נושאים שבית המשפט, תוך כדי לחימה ברפיח, בית המשפט העליון החליט שהוא מתחיל להתערב. אולי מחר הוא גם יתערב אם אפשר להפציץ באיראן, כי זה נוגד חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, או לא? יש גבול וצריך לשים את הגבולות לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון חרג מהסמכות שלו. אני עוד בכלל לא דיברתי על זה שבסופו של דבר מדינת ישראל חריגה בעוד תחום.
גם בארצות הברית, דרך אגב, בית המשפט העליון יכול לפסול חוקים. אבל שם לפחות הנשיא ממנה אותם בכפוף לשימוע בסנאט. אבל שם יש חוקה. במדינת ישראל, מי ממנה את השופטים? ועדה לבחירת שופטים, שבהם לשופטים יש בלוק טכני, למשפטנים יש בלוק טכני. אבל אומר לך חבר הכנסת בן ברק שזאת לא חוכמה, כי שם יש חוקה, אצלנו אין. אז אני לא נגיד לחוקק חוקה, אפשר לחוקק חוקה, לא במחטף, לא במחשכים, ואם אנחנו מחוקקים חוקה, אז החוקה צריכה להיות, אין בעיה, בית המשפט העליון, נסכים או לא נסכים, לשיטתו לפחות, החליט שחוקי היסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חוקק באיזה דרך שחוקק לא משנה, הוא חוקה. באיזה, ומתוך זה יש לו את הזכות עכשיו לדון בכל, בחוקים אחרים. באיזו זכות הוא מרשה לעצמו היום לדון בחוק יסוד הלאום? מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. באיזו זכות? הוא צריך לבוא ולהגיד, אין בעיה, אנחנו קיבלנו את חוק היסוד הזה, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חוקי יסוד הם החוקים, הם החוקה שלנו, אין בעיה, נוסף לנו עוד חוק יסוד לחוקה. טוב, אנחנו... רק... אבל הוא כן מרשה לעצמו לדון. רגע, תגובה קטנה של חבר הכנסת קודם כל, לא זכור לי שבית המשפט העליון התערב בחוק הלאום לצערי אגב. סליחה? לא ברור, לא זכור לי שהוא יתערב בחוק הלאום. הוא כן, הוא קבע דיון? קבע דיון בהרכב מיוחד? עדיין לא אמר את דברו. לא, אין לו שום זכות לדון, אז הוא היה צריך לדחות את העתירה על הסף. הוא יגיד, אין לי סמכות לדון בזה. בסדר, כן, זריז, כי אנחנו צריכים לבוא. זה בכלל לא עניינו. ובית, אתה יודע, לאט לאט שאני שומע אותך, אני חושב שיכול להיות שהימין פשוט לא מסוגל לשלוט. יכול להיות, יכול להיות. ולכן אנחנו עוברים לתלמידי כיתות ט' שבטוח בשלים לשלטון. כן. הכל מפריע לו בשביל לשלוט. כל החוקים מפריעים לו, בית המשפט לא חוקים מפריעים לו. לא חוקים מפריעים לו. אנחנו רוצים לשמוע את השאלה הבאה. שלום לחברי הכנסת הנכבדים. קובעים לי אדיר אביטן, אני לומד בכיתת ט'6, ורציתי לשאול אתכם מהו חוק הלאום, והאם לדעתכם יש צורך לתקן אותו כפי שדורשים המיעוטים, ואם כן, מהו התיקון הנדרש? מי מתחיל? טוב, חוק יסוד הלאום הוא חוק שבא ובעצם מגדיר את מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. אחת הסיבות שנדרש לנו חוק לאום היא בדיוק הסיבה שבגץ בא ולקח את המדינה היהודית והדמוקרטית לכיוון של דמוקרטית ועוד יותר דמוקרטית, ועל פי הפרשנות היחידה שהוא מבין דמוקרטית, ולאט לאט כרסם וכרסם עוד ועוד במהות של המדינה היהודית. מדינת ישראל היא מדינה יהודית, חוק הלאום בא ואומר שהגדרה לאומית יכולה להיות במדינת ישראל רק לעם היהודי. שוויון אזרחי לכולם, אין אפליה בין אזרח לאזרח. אבל כדי שלא ייפסל לנו חוק השבות בעוד כמה שנים, ויגידו שכל אחד יכול להביא את, שכל אחד יוכל לבוא לארץ, כי אנחנו בשם השוויון כביכול, אז אנחנו חייבים לבוא ולהגדיר כבר עכשיו שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. זה ערך מאוד מאוד מכונן בציונות בכלל, ועצוב מאוד לראות שיש אנשים או מפלגות ותנועות מרכזיות איבדו את הקשר לערך הכל כך כל כך בסיסי הזה, ולכן חוק היסוד הלאום מאוד מאוד חשוב. כן. זה שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, זה ברור לגמרי, זה מופיע במגילת העצמאות. יותר מזה, אני גם לא מתנגד לחוקק את חוק הלאום. אני בהחלט בעד חוק יסוד שבו ישראל תוגדר שוב, אם למישהו חושב שזה לא מספיק מה שכתוב במגילת העצמאות, תוגדר שוב כמדינת הלאום של העם היהודי. אבל הייתי מצפה שבמדינת הלאום של העם היהודי, המשפט הבא אחרי זה יהיה ובו יהיה שוויון מוחלט לכל אזרחיה. משום מה... שוויון הוא לא רלוונטי לחוק הלאום. משום מה... כי אין שוויון בין לאומים. יש שוויון רק איש בין אזרחים, וזה קיים בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בכל שאר החוקים. שאותו אתה רוצה לבטל. לא, אני לא רוצה לבטל אותו, חס וחלילה, אני אמרתי שאני רוצה לבטל אותו. אני אמרתי שאני רוצה פסקת התגברות על חוקים אחרים, בנושאים אחרים. חוק הלאום הוא חוק שלדעתי לא היה צריך לחוקק אותו, מפני שצריך להסתפק במה שכתוב במגילת העצמאות. אבל אחרי שחוקק כבר, והחליטו לחוקק אותו, אני מציע לחוקק אותו בנוסח שבני בגין מהליכוד הציע. הוא הציע שיוגדר בחוק מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ובו יתקיים שוויון זכויות מוחלט לכל האזרחים שגרים במדינה. אני לא מבין למה לא לעשות את זה, כי בסופו של דבר אנחנו... כי זה ירוקן אותו מכל תוכן. במדינת, זה לא ירוקן אותו מכל תוכן. זה ירוקן אותו מכל תוכן. זה יבטיח זכויות לכל מי שגר כאן. לכולם יש זכויות. במדינת ישראל, אז למה אתה לא מעגן אותם בחוק הלאום? אתה אחרי שאמרת שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ועל זה יש קונצנזוס מלא, כולל
שלי, כולל של כולם, אבל יש גם קונצנזוס, צריך להיות קונצנזוס בזה שבמדינת ישראל שיש בה 9 מיליון אזרחים, 6 מיליון הם יהודים, ועוד 2.8 מיליון הם לא יהודים, צריך שיש שירות שלכם, בחלק מהחלק של החזה. זה לא, למה אתה כותב בחוק היום? זה פאזל. אתה היום המפלגה השלטת. אתם בממשלה. בחוק הלאום כתוב, מדינת ישראל תהיה אחראית לפיתוח התיישבות יהודית. אז מה הפועל היוצא? שהתיישבות ערבית לא מפתחים? זאת אומרת, הכפרים הערבים שאזרח ערבי במדינת ישראל, אזרח משלם מיסים, הולך לזה, בדואי, הולך לצבא, משלם מיסים, או דרוזי, מסתכל לממשלה ואומר, רגע, אין לי זכות שהמדינה תפתח את היישוב שלי. בדואי, ואני לא אין איפה לגור? היישובים לא מפותחים. בחוק הלאום כתוב שהתפתח התיישבות יהודית, לא כתוב שהתפתח התיישבות שהיא לא יהודית, היא לא כותבת התפתח את ההתיישבות בארץ של אזרחי המדינה, היא לא כתוב. למה זה הגיע? למה זה כל כך חשוב? כי בגץ, לפני כמה שנים, אותו בגץ שאתה כל כך אותו בגץ, פסל חוקי או פסל כנראה וכנראה של הדיוניות של לבוא ולתת עדיפות להתיישבות יהודית באזורים שבהם ומעניין, ומעניין באיזה זכות הוא פסל את זה? זה מעניין שכנראה מי שיש לו ספק ביהדות של מדינת ישראל זה דווקא הימין שכל מה צריך לחוקק חוקים שיזכירו לו, לי אין בעיה עם זה, אני מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, אני מספק בעניין הזה, הכל ברור לי, אבל גם ברור לי לגמרי שכל האזרחים במדינה צריכים לקבל את הזכויות השוות, זה א' ב' של דמוקרטיה. ומישהו אמר שלא? מישהו אמר שלא? במדינת ישראל. מישהו לקח מישהו זכויות? כן, ברגע שאתה הגדרת בחוק הלאום ולא הזכרת את שוויון זכויות, אמרת יש כאן אזרחים סוג א' הם יהודים, ואזרחים סוג ב' שהם לא יהודים. בפאזל הזה יש פאזל. יש חלקים שונים בפאזל, פאזל אחד שמיים הוא רק כחול, ופאזל שני הוא הדשא והוא ירוק, אז הפאזל בחלק הכחול, אנחנו מגדירים את מה שכחול, וכחול זה, למען המשל, מדינה יהודית. טוב, אנחנו לתלמיד הבא, היה תת שלוש ותת שש, מאיזה כיתה עכשיו? גם תת שש, טוב, שניים שניים, כן. טוב, אז שלום לכם, אני נאור גרצ'יקוב מתת שש, ועוד 3-4 שנים בערך אצטרך להצביע גם. אתם כאן מדברים על פסקת הידברות, אז איך פסקת ההידברות נוגעת לי, לנו, שהולכים להצביע עוד 3 שנים? איך זה נוגע לך? זה נוגע לך שאתה תוכל לדעת שהנציגים שאתה בוחר הם הנציגים, וזה לא משנה מה, אתה וחברים וכל עם ישראל וכל הציבור הגדול בישראל שהולך לבחור, הוא בוחר את הנציגים שהולכים ינהלו את המדינה, ולא שיהיה איזשהו גוף שבסוף יגיד, רגע, בוא נבדוק אם מה שהציבור מחליט הוא מספיק טוב בעינינו, מספיק נאור ומתקדם בעינינו, או שאנחנו נחנך את הציבור לערכים שאולי בכלל לא מסכים איתם. מה שבגץ עשה בשנים האחרונות, ומה שקורה בו, זה שהוא בא והוא אוכף ערכים על ציבור, ערכים שהציבור לא מאמין בהם. קבוצה קטנה כן מאמינה בהם, קבוצה מאוד קטנה בציבור אגב. והוא אוכף וכופה על כלל הציבור את אותם ערכי מיעוט בכוח. ואנחנו כמובן, פסקת ההתגברות תבטיח שמי שאתה בוחר, ולא משנה מי שזה לא יהיה, יוכל גם לנהל את המדינה על פי המדיניות שהוא נבחר אליה. מה אתה חושב? זו שאלה מצוינת. אני אגיד לך בדיוק איך זה ישפיע עליך בעוד 3 שנים שתתגייס. בעוד 3 שנים שתתגייס, אם הולך לקרות מה שאנחנו רואים שיקרה, אז זאת אומרת, הולך להגיע חוק שבו יגדירו שנשים לא יכולות לשרת במקומות שיש בהם חובשי כיפות, כי זה מה שהבית היהודי עכשיו רוצה להעביר בכנסת הזה. עכשיו בית המשפט, סביר מאוד להניח שארגוני נשים יתרו לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון יסתכל על, על החוק הזה ויגיד, רבותיי, זה חוק שהוא נוגד... אם הציבור לא מסכים לזה, הוא יעיף את הממשלה הזאת בכל הרוחות. אני גם לא רואה שזה הולך להיות מחוקק. אבל אני מדבר על מה שקורה עכשיו בימים אלה. בימים אלה רוצים לחוקק חוק שיבטיח... הציבור יעיף את הממשלה בגדודים... שיהיה גדודים נקיים מנשים. זה מה שהולך. עכשיו, בית המשפט העליון לא ייתן לזה לקרות, אבל בפסקת ההתגברות, הממשלה תגיד לבית המשפט, עם כל הכבוד לכם, אנחנו לא אכפת לנו, אנחנו בשביל שלמות הקואליציה שלנו מוכנים לפגוע בציבור הנשים ולא לתת להם להיות ביחידות שמשרתים בהם גברים דתיים. ובזה, ככה תשפיע פסקת ההתגברות אם היא תעבור, ואני מקווה שהיא לא תעבור, ואני מבטיח לכם שהיא לא תעבור. כן, שאלתנו הבאה. שלום לכם, קוראים לי אורי קרן מכיתה ת' אחת.
והשאלה שלי היא, האם שיטת בחירת השופטים היום היא שיטה נכונה או שיש לשנותה? חבר הכנסת רם בן ברק, האם צריך לשנות את שיטת בחירת השופטים? אני חושב שצריך לעשות שינויים וצריך לבחון מחדש את הדרך שבוחרים שופטים בישראל. אני חושב שיש מקום לשיפור, אבל באופן כללי אני חושב שצריך לנקות כמה שיותר, לנסות שהבחירה לא תהיה על פי שיוך פוליטי ועל ידי פוליטיקאים. צריך אולי לשנות קצת את האיזונים בתוך הוועדה, אבל בהחלט צריך שבתי המשפט יהיו מחוץ לפוליטיקה, וצריך לדאוג שיש שם מגוון רחב של דעות, גם שמרנים, גם ליברלים, גם ערבים, יהיה מגוון רחב, גם דתיים, גם חרדים, שיהיה מגוון רחב של שופטים בית המשפט העליון, אבל בשום פנים ואופן לא לתת לפוליטיקאים להחליט מי יהיו השופטים. אתה אמרת קודם שאתה רוצה שאפשר ללמוד מחו"ל, שם פוליטיקאים ונשיא בוחרים את השופטים. אני רוצה להגיד דבר אחד מאוד מוזר, שופטים יכולים להתערב בפוליטיקה, אבל פוליטיקאים אסור לבחור את השופטים. כלומר, יש פה רשות עליונה. תראה, קודם כל זו שיטה מעניינת מה שאתה מציע, וזו שיטה באמת שאפשר לדון עליה, ויש הרבה מאוד אנשים לאורך כל ההיסטוריה שדנו האם דמוקרטיה היא דבר טוב או לא. אבל למה אתה מכנה את עצמך דמוקרט? זה הכל חוץ מדמוקרטיה. זה איזושהי אריסטוקרטיה, אוליגרכיה, איזושהי אצולה, שהיא תחליט בסופו של דבר, והיא תקווה לכולם מה יהיה. עכשיו, אני מחזיק מחקר, אתה לא רוצה משהו לזה. רק אל תצוצט עוד פרופסור. מתוך 36 מדינות ה-OECD, בשני שליש מהמדינות, ב-24 נבחרי ציבור, מוסמכים להכריע לבדם את שופטי ההכרעה העליונה. 24 מדינות, ארצות הברית היא לא דמוקרטיה? אבל בכל המדינות האלה ברובם יש חוקה שאי אפשר להגיד בבריטניה אומנם, כמו שאתה אומר, שאין בה חוקה, אז שם באמת נציגי הציבור הפוליטיקאים הם לא יכולים לבוא ולמנות שופטים, אבל שם גם שופטים לא מוסמכים לפסול חוקים ואין פסילת חוקים. להחזיק את המקל משתי הקצוות שלו, גם ששופטים יוכלו להתערב בפוליטיקה על סמך כל מיני הנחות מופשטות, ועוד לא דיברנו על כל מיני עילת הסבירות, מידתיות וכל מיני דברים שהם ממציאים אותם. אז למה אין חוקה בישראל? למה אין חוקה בישראל? כי אנחנו צריכים חוקה לא עושים במחשכים. אני בעד חוקה, אני בעד חוקה, אני בעד שאני ואתה וכל מי שנמצא פה נבוא ונסכים על ערכי היסוד המכוננים של מדינת ישראל ונקים פה חוקה. אבל חוקה אי אפשר לעשות בגניבה, אי אפשר או אני או אתה, אחד מאיתנו יגנוב בלילה בזמן שאף אחד אחר, שאחרים לא שמים לב, ונקבע פה חוקה. זה בטח שלא, ובטח שלא בית המשפט לא נקבע מה חוקה ומה לא, אלא הכנסת. עושים את זה עם טקס גדול, יפה, מכובד, שכל המדינה, שהרוב הגדול בציבור מזדהה עם החוקים האלה, ואלה חוקי היסוד. אז אי אפשר קודם לעשות את הטקס ואז את פסקת ההתגברות? קודם כל פסקת ההתגברות נועדה להחזיר לריבון ולהחזיר את הדמוקרטיה לכאן. כן, אבל אם מה שמעכב את החוקה ואתה מציג את זה בתור דבר שאפשר לעשות, אז למה לא עושים אותו? קודם כל, אם אי אפשר לעשות את זה, אז זה לא אומר שצריך לגנוב. זאת אומרת, אם אי אפשר להגיע להסכמות, אני בעד להגיע להסכמות, אבל אם אי אפשר להגיע להסכמות, זה לא אומר שאני אקבע עכשיו בכוח לרם מה החוקה, וזה לא אומר שרם יקבע לי בכוח מה תהיה החוקה, וזה לא אומר שהחרדים יקבעו למישהו או משהו. אי אפשר לקבוע, אז אי אפשר לקבוע. טוב, תת אחת. אני תומר ויינר מתת אחת, והשאלה שלי, אם תאושר פסגת ההתגברות ברוב רגיל, אז איך ומי ישמור על זכויות המיעוט כאשר יעברו חוקים נגדו? כל מי שמכיר את העבודה, ההצגה שכאילו הכנסת, הצגת הדברים כאילו הכנסת, יושבים שם מחוקקים, וזה אנשים שכל מה שאכפת להם זה לדרוס מיעוטים או לדרוס, לקדם בכוחניות השקפת עולם מסוימת, ושרק המלאכים בבית המשפט העליון, שכמובן אין להם פניות ואין להם אידיאולוגיה ואין להם השקפה והם הכל אצלם זה על טהור לגמרי, רק הם יעצרו אותם. אז קודם כל בואו נרגע, נרגע אני מתכוון במובן הזה, ונתייחס לנבחרי הציבור כאל אנשים שכן חשובה להם טובת הציבור. הכנסת מאזנת את עצמה במובן זה שנבחרי הציבור מתווכחים זה עם זה, הכנסת היא ממש לא מקשה אחת, חברי הכנסת נמצאים תחת עינה הפקוחה של התקשורת, שידורי הכנסת משודרים בטלוויזיה, כבר תחת ובסופו של דבר גם תחת הציבור, כי הציבור יכול לבוא ולבחור. הדיאלוג הזה בין קואליציה לאופוזיציה, בין שלל הקבוצות בעם, הוא זה שבא ושומר על זכויות המיעוטים, שנשמרו אגב במשך שנים עד שאהרון ברק הגיע. זה לא שלפני כן הכל היה פה נפלא, לפני כן הייתה פה דיקטטורה חשוכה, צפון קוריאה, ואז הגיע אהרון ברק עם בית המשפט העליון והתחיל לשמור לנו על המיעוטים. מה, לא שמרו על המיעוטים עד 95?
אני אומר בדיוק להפך, בית המשפט העליון ברגע שהוא לקח לעצמו והחליט שהוא מגן המיעוטים ומגן זכויות האדם, הרמיסה הגדולה ביותר של זכויות אדם וזכויות מיעוטים במדינת ישראל נעשתה בתקופת ההתנתקות. אף אחד בבגץ, לא רק שלא עמדו לטובת מפגינים, ילדות בת 14 נעצרו עד תום ההליכים, מפגינים נשפטו בסיטונאות בקבוצות בלי לתת לכל אחד מאחד מהם לבוא ולהגיד את מה שיש להם. הרוח הגבית שנתן בגץ לעריצות השלטון ולשלטון הרוב, כל מי שהיה אז, ואני הייתי אז והייתי בצד של המיעוט, לא ראיתי את בגץ בצד שלי, לא ראיתי אותו בצד שלי. הוא מגן על קבוצת מיעוט מאוד מסוימת שרוצה לכפות את הדעות שלה על הרוב. אז זהו, שלא יהיה מי שיגן על המיעוט. אם תהיה פסקת התגברות ברוב של 61 חברי כנסת, לא יהיה מי שיגן על המיעוטים. עכשיו תבינו, השיטה הפרלמנטרית הישראלית היא כזאת שמי שיש לו את הכוח זה הקבוצות הקטנות הקיצוניות. לבית היהודי עם 8 מנדטים יש יותר כוח מלליכוד עם 35 מנדטים. למה? כי הם לשון מאזניים. ולכן הם יש להם השפעה עצומה על שלמות הקואליציה, ולכן בעצם כולנו מתכופפים למיעוט, לא משנה אם זה משמאל או מימין. ולכן חייבים שלא יהיה פסקת התגברות, מפני שאין שום סיכוי בעולם שנצליח לשמור על הזכויות של המיעוטים ללא היכולת של בית המשפט לפקח על חוקים שלא פוגעים בזכויות הפרט. והסיפור הזה של חוזרים כל הזמן להתנתקות ולהתנתקות ולהתנתקות, בתושבי דרום תל אביב שנאנקים תחת סבל המסתננים, אבל היה פתרון שנתניהו פסל. לא היה שום פתרון בכלל. נתניהו אחרי 3 פעמים שרבץ פסל חוקים של הכנסת, גם למסתננים, גם לתושבי דרום תל אביב, בג"ץ בא ופסל את הכנסת, את היכולת ללבוא ולדאוג לאזרחים שלהם. כי אתם מחוקקים חוקים שפוגעים בזכויות. תעשו פתרון שלא פוגע בזכויות. שום זכויות. אנחנו לשאלה הבאה. זכויות דם של דרום תל אביב לחיים נורמליים נפגעו. כן. אני אורי שווימר מכיתת את 2, ואני שואל, אם לא היה ראש ממשלה שמואשם עם כתבי אישום, האם יש סיכוי שלא היינו צריכים לדבר על פסקת ההתגברות? אז ברור שלא. אבל הרפורמה במערכת המשפט היא רפורמה שנדרשת ומדברים עליה כבר הרבה מאוד זמן. אין שום קשר בין זה לבין ראש הממשלה, שכמובן שיש קונסטלציות פוליטיות כאלה ואחרות שמאפשרות את זה או לא מאפשרות את זה. בפעם הקודמת מי שמנע את כל רפורמה במערכת המשפט זה היה משה כחלון, ולפני כן היו ממשלות מורכבות עם יאיר לפיד. אז איך אתה מסביר את זה שנתניהו ראש ממשלה כבר 10 שנים ורק עכשיו פתאום ישלח את זה? הקונסטלציה הפוליטית אם אנחנו נבדוק, בוא נבדוק לפרטים. בשנת 2009 היו בימין חוליות מסוימות כמו דן מרידור וכמו אחרים שבאו ומנעו את כל רפורמה במערכת המשפט. לאחר מכן זו הייתה ממשלה שנשענה על ציפי לבני ששמרה על בית המשפט העליון, וגם אי אפשר היה לעשות רפורמות, וגם היה עיסוק רב מאוד בנושאים המדיניים, היה לחץ עצום מארצות הברית של אובמה, היה דברים אחרים שהתעסקו בהם. ובפעם האחרונה שכבר רצינו לעשות רפורמות במערכת המשפט העליון, מי שהיה מחויב למערכת המשפט העליון והחליט שהוא המגן הגדול שלהם זה משה כחלון. בסך הכל רצינו לחוקק את הדברים האלה, רצינו לפעול בכיוון. יכול להיות שלא רציתם מספיק? מה? יכול להיות שלא רציתם מספיק? יכול להיות, אני רוצה מספיק ואני אפעל בכיוון הזה כדי שסוף סוף תהיה פה דמוקרטיה, סוף סוף כדי שנחזיר את המדינה אל העם. כן. העובדה היא פשוטה מאוד, ראש הממשלה נתניהו בלם במשך הרבה מאוד שנים את פסקת ההתגברות למרות רצון של שוליים קיצוניים ימניים לחוקק אותה, עד הרגע שזה הגיע לזה שזה יכול למלט אותו מעונש. מהשנייה שהוא הבין שזה יכול למלט אותו מאימת הדין, הוא תומך בזה. ולכן כנראה שאם... אני רוצה להסביר את השאלה אחת, לא הפרעתי לך. כנראה שאם לא היה הסיפור הזה של המשפטים כנגד ראש הממשלה, כנראה שהוא היה מתנגד לפסקת ההתגברות גם עכשיו, כי הוא מבין כמה זה מסוכן, אבל האינטרס האישי אצלו גובר על האינטרס הלאומי. קרה כאן דבר מאוד פשוט, ובשביל זה אנחנו מדברים על זה היום. יש היום ראש ממשלה שצריך לעמוד לדין. הוא לא רוצה לעמוד לדין. הוא הבין שהדרך היחידה לא לעמוד לדין זה לקבל חסינות. הוא מבין היטב שהחסינות הזאת לא תעמוד במבחן בג"ץ,
ולכן הוא צריך את פסקת ההתגברות, כי כשבג"ץ יגיד לו זה לא חוקי, הוא יגיד אני לא שואל אתכם. זאת אומרת שראש הממשלה לא מוטרד, לא בגלל מסתננים ולא בגלל שום דבר אחר. יש כאן ניסיון להפוך את הכנסת לעיר מקלט לעבריינים, על ידי כך שהם יוכלו לשבת שם, הם לא יצטרכו לפחד מאימת הדין, כי אי אפשר יהיה לשפוט אותם. במידה ויבוא חוק החסינות ובג"ץ יפסול את זה, אז הם יעשו את פסקת ההתגברות ויתגברו על זה. זה לא כל כך דה-לגיטימציה. תסכים איתי שאתה מסביר את פסקת ההתגברות בעניין אידיאולוגי ובג"ץ נהיה שמאלני, אבל יש כאן עובדה שקשה להתווכח איתה, שראש הממשלה אוטוטו יועמד לדין, והוא כנראה יותר מוטרד מזה מאשר מכל סוגיה אידיאולוגית אחרת. טוב, את החלטת שהוא כבר אוטוטו יועמד לדין, יש כאלה שבשבילם הוא בכלל כבר אשם עד שהוא חבותו, זה... לא, לא, לפי מה שקורה, אוטוטו בכל זאת, בצורה אובייקטיבית, אבל... ראש הממשלה הוא האדם האחרון שצריך את שינוי חוק החסינות, גם פה הפכו שינוי קטן בחוק החסינות. הוא האחרון שצריך, למה הוא כל כך מתאמץ בשביל זה? הוא לא מתאמץ בשביל זה בכלל. מה, אתם עושים את זה בשבילו? אני צריך את זה כי אני רוצה לחוקק את פסקת ההתגברות, אני רוצה לחוקק את פסקת ההתגברות, ואני לא רוצה שגורמים אינטרסנטיים בפקידות יוכלו להלך עליי אימים ולאיים עליי, והיו דברים מעולם במדינת ישראל, היו דברים כאלה, אני לא רוצה את זה, ולכן אני אתמוך בחוק החסינות. אבל אתה קצת מצחיק אותי בגלל שאתה מדבר אידיאולוגית שבגלל בג"ץ התאפשר גירוש היהודים מגוש קטיף, אבל אתה רוצה להגן, רגע, אתה רוצה להגן על ראש ממשלה שאידיאולוגית גוש קטיף לא באמת עניין אותו. קודם כל אני לא חושב, לא יודע. לא, הוא הצביע בעד, אנחנו היינו פה. הם רק נולדו, אבל אנחנו היינו פה. ראש הממשלה גם התפטר בזה, אבל זה לא משנה בכלל כרגע ראש הממשלה. אני מדבר כרגע על בג"ץ שהיה אמור לדאוג לזכויות המיעוטים, והדבר האחרון שהוא דאג לו זה לזכויות המיעוטים, הוא דאג לעריצות הרוב בכל הכוח ובכל העוצמה. אני ראיתי ילדות בנות 14 שנעצרו 14 יום, שנעצרו עד תום ההליכים, כאילו היו איזה אנסים ורוצחים ופושעים. אבל יכול להיות שראש הממשלה מפחד עצרו קטינים ושכל החוק זה פרסונלי. אבל הרמיזות האלה עוד פעם, הן מגיעות מתוך איזושהי נקודה ש... לא רמיזות, אני שואלת כי זה מה ש... אז אני, קודם כל, אני אומר, ראש הממשלה בינתיים לא יזם שום חוק חסינות. מי שמדבר על חוק החסינות, אני אומר שאני אתמוך בחוק חסינות, ודרך כלל עוד פעם, צריך להזמין איזה חוק חסינות, כי אני חושב שאולי לא כולם יודעים. מדובר פה, עד שנת 2005 היה חוק חסינות, שכל חבר כנסת, כדי להסיר את חסינותו, הכנסת הייתה צריכה להצביע בעד זה. זה הכל. החוק הזה שונה. מה שאנחנו מדברים זה להחזיר את המצב לקדמותו, כדי שהחוק הזה שונה עוד פעם למה? המצב היום הוא שקודם כל מעמידים את חבר הכנסת לדין, והוא יכול אקטיבית לבקש חסינות. ראש הממשלה למעשה לא צריך את החסינות, כי יש לו את הרוב במליאה גם ככה להפעיל את החסינות. הוא לא רוצה לבקש, זה הכל. אני רוצה להזכיר בהקשר הזה חוק חסינות שהיה פה, אני חושב במחוזה לתקופת ההתנתקות, אבל כן, בתקופת ההתנתקות היה ראש ממשלה שנחשד בשחיתות, לא של איזה כתבה באיזה זה, ובלי או משהו בסגנון הזה, שזה בקבלת מיליונים, בקבלת מיליונים. בסופו של דבר, עיתונאי בכיר אחד בא ואמר, אחרי שהוא הלך ושינה את עמדותיו מהקצה לקצה, והחליט לגרש 10,000 יהודים מביתם, עיתונאי אחד אמר שצריך לשמור עליו כמו על אתרוג. עיתונאי אחר בא ואמר שהשחיתות יכולה לחכות, והשופט בית המשפט העליון מישאל חשין, אחרי שפרש, בא ואמר בעיתון הארץ שצריך להיות שוטה, זה ציטוט מדויק, צריך להיות שוטה כדי לחשוב שהבן של שרון קיבל משכורת של 30,000 שקל לחודש מדודי אפל רק בגלל הכישורים שלו. זה מקובל עליך או לא? שוחד. אבל זה מקובל עליך. כל העם רצה התנתקות. זה מקובל עליך. אפשר את זה. אז אני שואל. אז ככה בית המשפט של עליון שלך. זה מקובל. אז זה החוק חסינות שלך. זה מקובל עליך. מה? זה מקובל עליך. זה בוודאי שלא מקובל עליך. אבל כל אלה שזועקים היום, כל אלה שהיום רודפים את ראש הממשלה, הם כלום, זה אותם אלה שהגיעו לראש הממשלה. אז בעצם אתם אותם אלה, זה שני הצדדים של אותה מטבע. זה נשמע שבגלל שאז... שני הצדדים של אותה מטבע. אותם אלה שרדפו, אותם אלה שזיכו ראש ממשלה שבאמת נחשד בשחיתות אמיתית, הם אותם אלה שרודפים ראש ממשלה שאף אחד לא מסוגל למצוא עליו באמת שום דבר פרט לאיזה כתבה בעיתון, ולהפוך עסקים של עיתונאות ותקשורת, סליחה, פוליטיקה ותקשורת למשהו שהוא מושחת. ושי ניצן, פרקליט המדינה, בא ומודיע ואומר בעיתון, אומר בעיתון, לפני שבועיים במקור ראשון, שאנחנו עושים פה פיילוט,
שפן הניסיונות שלנו זה נתניהו. נכון שבעולם לא הוא אשם אדם בשחיתות על יחסים של פוליטיקה תקשורת, אבל הנה יש לנו תקדים. התקדים זה במקרה, לא זה יאיר לפיד אחד שהיו ביחסים כאלה ואחרים עם התקשורת, אלא במקרה אחד בנימין נתניהו, אף אחד לא מכיר אותו, זה במקרה ראש הממשלה. אנחנו לשאלה הבאה. שלום, אני אורין אדם מכיתה ת' 2, ואני רוצה לשאול כיצד ניתן להבטיח שהרכב בית המשפט העליון ישקף באופן נכון את כל גווני האוכלוסייה? א', אני חושב שהוא משקף, ואני חושב שצריך לדאוג שבית המשפט העליון יהיה בו ייצוג לכל קשת הדעות. צריך להיות שם חרדי וערבי וליברל שמרני, על ידי בחירה נכונה של השופטים. על ידי קודם כל השופטים ראויים מבחינת היכולות המקצועיות שלהם, ואחרי שהם עומדים ברף מקצועי לוודא שיש שם ייצוג לזה, ואני חושב שצריך הכל לתמיד. אבל אם אין לך מספיק ערבים ומספיק חרדים שמגישים מועמדות לתפקיד הזה? יש. תמיד יש אותו מספר שלך? יש מספיק חרדים מוכשרים ומספיק ליברלים מוכשרים ומספיק שמרנים מוכשרים, ואפשר למצוא את התמהיל. תמיד יהיה פעם קצת לפה, פעם קצת לפה. בסוף צריך להבין, בסוף בית משפט פוסק על פי החוקים, הוא לא פוסק על פי מגינה, על איך שהוא חושב. הוא מסתכל, הוא מסתכל על החוקים ובודק את הזה ופוסק על פי החוקים. עכשיו תראו, מה שקרה כאן, קרה כאן דבר חמור מאוד. בעצם יושבים נבחרי ציבור ומקעקעים את האמינות של בתי המשפט ושל היועץ המשפטי ושל הפרקליטות בצופן שיטתי שנים הם מקעקעים את האמינות שלהם ועושים בזה נזק בלתי הפיך כמעט ליכולת של מדינה להתנהל. אבל זה לא אשמת השופטים בעצמם, אם הציבור מאבד אמון במערכת המשפט. הוא לא מאבד אמון, הוא מאבד אמון, יש אינטרסנטים שרוצים שהוא יאבד את האמון. הציבור אתמול לא איבד אמון בעצמו. אני מאמין לבית המשפט העליון, אני בית המשפט העליון ופרקליטה והיועץ המשפטי לממשלה, כשהוא העמיד חבר טוב שלי למשפט, אני לא באתי ואמרתי הוא חבר שלי, עכשיו אני לא מאמין. אני נותן אמון בבית המשפט, אני נותן אמון מלא ביועץ המשפטי לממשלה. אני מקבל את מה שהם אומרים, ואני לא אומר, זה לא מתאים לי, אז אני לא מקבל את זה. אני מקבל את זה גם כשזה מדובר על דברים שאני אוהב, גם מדובר על דברים שאני לא אוהב. אי אפשר פעם ככה ופעם ככה. זה תמיד צריך להיות לתת אמון, אבל יש אינטרסנטים בממשלה ובכנסת שמבינים שאם הם יערערו את האמינות של בית המשפט העליון, זה יעזור להם פוליטית, זה מה שהם עושים. טוב. אני רוצה, זה חמור מאוד. אני רוצה להתייחס. אני חושב שקודם כל, רם, אני מאוד מעריך את רם על העקביות שלו. הלוואי והעקביות הזאת הייתה גם אצל בוגי יעלון שב-2009 בא ואמר, תחפשו ביוטיוב מה הוא אמר על בית המשפט העליון. פשוט תחפשו ביוטיוב. מה הוא חשב על שליטת, על זה שבית המשפט העליון יכול לעשות מה שהוא רוצה? תגיד מה אתה חושב. אבל אז הוא היה שר ביטחון, אז זה הסתדר, לא? יאללה, שורה אחת אנחנו רוצים להגיד. זה מה שהיה רפיד רק לפני כמה שנים. השאלה הייתה, איך לדאוג שמערכת המשפט תשקף בדיוק את הגוונים בעם? תענה לנו בשורה. מה שיכול, הדבר היחיד שיכול לשקף זה אם נבחרי הציבור יבואו ויקבעו מי יהיו השופטים. אני אקבע, רם יקבע, יהיו מי שייצג את רם, יהיה מי שייצג אותי, יהיה מי שייצג את כולכם. ולא שקבוצה תמנה את עצמה. זה בטח שלא יעבוד. כן. אני עדן צוקרמן מכיתה ת' 2. בגלל שאני אחרונה, אז אני רוצה קצת לסכם ולשאול שאלה. מהם האמצעים הקיימים היום על מנת להבטיח את הפרדת הרשויות? האם האמצעים האלה מספיקים? ואם לא, מה תפקידה של הכנסת על מנת להבטיח את הפרדת הרשויות? היום יש לנו בעיה גדולה, ולכן אנחנו חייבים להשיב את האיזון למערכת. האיזון הזה הופר. אנחנו חייבים שבסופו של דבר, בדמוקרטיה הריבון הוא העם, רק העם. ולכל רשות יש את התפקידים החשובים שלה. בית המשפט העליון חייב להיות חזק כדי לשפוט על פי החוקים שהכנסת קובעת, כי אותה גם אפשר להחליף. אני חושב שהמצב היום שומר היטב על הפרדת הרשויות, ואנחנו צריכים לוודא שהמצב של היום יישמר. בשביל זה הייתה הפגנה גדולה מאוד אתמול בערב, בשביל זה אתם וההורים שלכם צריכים להיות אקטיביים ולדאוג שלא קבוצה קטנה של אינטרסנטים ישנו את החוק כדי שהם יוכלו לעשות כאן מה שהם רוצים ולפגוע במי שהם רוצים, ואנחנו תולים את אמוננו באמת בעם. אני רוצה רגע לפני שאנחנו חותמים לשאול אתכם משהו ותענו בהצבעה. טוב? נניח שאתם חברי כנסת, מי פה הולך להצביע בעד פסגת, בטח, בעד פסגת ההתגברות? אל תפחדו, כולם מרימים ומורידים.
טוב, תודה רבה לכם תלמידי אורט דפנה, תודה רבה לחבר הכנסת אריאל קלנר, ותודה רבה לחבר הכנסת רם בן ברק. להתראות.